ימים לא פשוטים עוברים על כולנו, ובמיוחד על הילדים, שמתמודדים עם חוויות מורכבות. כשהם נכנסים למצב של פחד או מצוקה, הגוף מגיב. דופק מהיר, יובש בפה, מחשבות לא פוסקות. ואנחנו ההורים יכולים להיות עבורם עוגן, מרחב בטוח, מישהו שיראה אותם ויהיה איתם. בסרטון הזה נכיר שיטה פשוטה להרגעה, שנקראת 4 היסודות. אדמה. שבו לצד הילד, עודדו אותו לשים לב למה שהגוף מרגיש. האם הקרקע קרה, חמה, כוונו אותו להפעיל את החושים, לראות, לשמוע, להריח. העיניים, האוזניים והאף עוזרים לו להתקרקע לרגע זה. מים. בזמן לחץ הגוף מתייבש. הגישו כוס מים ושתו יחד. אפשר גם להציע אמבטיה או משחק עם מים אחרי כן כדי לשחרר מתח. אוויר. עודדו את הילד לשים ידיים על הבטן, הדגימו נשימה עמוקה ואיטית, כמו לנפח בלון, ואז נשיפה לאט, עד הסוף. חזרו על כך מספר פעמים. הנשימה מרגיעה את המוח ואת הגוף. אור. הזמינו את הילד להיזכר במה שעושה לו טוב. חיבוק, שמחה אהובה, רגע מצחיק יחד. גם בלי מילים אפשר להיות יחד, ולפעמים זה כל מה שצריך. כשאנחנו שקטים, נושמים ולא ממהרים לתקן, אנחנו מרפאים. נאחל לכולנו ימים של שקט, ביטחון ואהבה. שלכם בת ושקד אדלר, סטודיו הקוביה.